כל הלשון, אין לי עכשיו, כי אין לי את הטלפונים. אוקיי, אני רוצה דבר ראשון. לעשות ברכת העסק, ברכת הסעודה, ברכת בעל הבית, איך שזה נקרא, לרבי גיא רפאל. גיא רפאל בן פנינה יסמינה. פנינה יסמינה. אני רוצה לברך אותם. שהוא נכנס לעניין הזה לעזור יהודים, להציע עין הרע מאנשים ולעזור ליהודים, שיצליח בזה ושאף אחד לא יוכל עליו. אז אני רוצה, זה דבר תורה בשולחן, והוא נתן את הסעודה עכשיו. אני מברך אותו, כיס לב, שיהיה לו כיס גדול, שפע גדול, והכיס יתמלא על ידי הלב שהוא נותן לאנשים, אהבת ישראל עוזר, יתמלא לו גם הכיס. כי הוא באמת, אני מכיר אותו, הוא היה עושה את זה בחינם גם. כי הוא לא צריך, הוא רוצה לעזור לאנשים, הוא רוצה את הכסף רק בשביל לעזור לאנשים. אז שהשם ימלא בקשתו, שיהיה ככה. מספיק, מגיע הזמן. הגיע הזמן גולתכם, בזכות החשמונאים, בזכות כל הצדיקים. אז אני אספר סיפור אחד שאני אמרתי לו. קודם כל אני רוצה להגיד את הירצון, שאני אגיד את זה בברכת המזון אחר כך, אבל עכשיו כבר אני אומר את זה. יש הירצון שלא יבוש בעל הבית בעולם הזה ולא יקלם בעולם הבא. ויהיו נכסיו ונכסינו מוצלחים וקרובים לעיר, ועל יש לו סרטן לא במעשה ידיו ולא במעשה ידינו. אבל הזקק לא לפניו ולא לפנינו, שום דבר עיר וחטא ועבירה ועוון מעטה ועד עולם. זה עיר רצון אשכנזי. ועיר, אני לא זוכר את העיר רצון הספרדי בעל פה, אבל עיר רצון שמה שכתוב בעיר רצון הספרדי שיתקיים. אני אומר תמיד, הייתי יושב באוטובוס, הייתי שומע את הרב מורד חליהו, היה לו חצי שעה ברדיו ביום שישי. היו אנשים שואלים שאלת רב ככה, היו אנשים ברכות וזה, היה גם בבא מקובל גם כן. היו, אני זוכר, היו נשים ככה מרוקאיות, בקשים ממנו איזה 5 דקות משהו יברך אותם. אמן. אמן. אז אני אומר ככה. ואני אגיד גם כן עוד מה שאומרים. הרחמן, הוא יברך אותי ואת אשתי, ואת זרי, ואת אבי מורי בגן עדן, ואת אמי מורתי, ואת בעל הבית, בעל הסעודה הזה, ואת אשתו בעלת הסעודה הזה. אותם בביתם, בית זרם, בית כל השלם, אותנו, בית כל השלם, כמו שנברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, הכל מכל כל, כן יברך אותנו, כולנו יחד, ברכה שלמה ונאמר אמן. אמן. שיהיה לו נשמע חמיך. יפה, אלפרדו שמואל. איך? אלפרדו שמואל. אלפרדו שמואל. בן לאה. בן לאה, שיגיע למקום הנכון. אמן. שיהיה מליציו של כל המשפחה, ולבת שלו, שתוכל לישון רגוע. אמן. ושיהיה שמחה בבית. אמן. תודה רבה. ואני אספר סיפור אחד, למה אני אמרתי, אני אומר שעושים דברים האלה נגד עין הרע, אני בכוונה מסריט את זה שאנשים ידעו גם כן, כי יש הרבה אנשים שעושים את הדברים האלה, אז צריך, זה קצת מסוכן, כי מתעסקים עם אנשים וזה, עם הכוחות וזה, אבל שולחים עם התורה, התורה שומרת. אז מה, מה זאת אומרת התורה? אנשים חילונים, לא רק, קודם כל, ללכת תמיד, לקחת את המסורות, לפחות אומר בלנס. כל דבר מה שקשור לעניי ארץ ישראל, אפשר, כשהוא אומר בלנס, זה לאו דווקא מה שנותנים למוסדות שנקראים אומר בלנס. כל דבר שקשור לארץ ישראל, אפשר להגיד, זכה לפחות אומר בלנס. וחוץ מזה, להגיד לאנשים חילונים בפרט, לבדוק מה הם צריכים לתקן, שבת, תפילין, תרת המשפחה, ואז בכוח, ולהסביר להם שככה זה מחזיק ממת, כי אחרת זה יכול לחזור. וככה, בכוח התורה זה שומר. גם שומר שזה באמת, שזה באמת יתקיים, וגם שומר לאדם שעושה את זה, שזה לא יזיק לך בשביל. אז אני אספר סיפור שאומנם, אוקיי, כל הסיפור כאן, אני לא רוצה עכשיו להאריך, וזה מה שקשור לזה עכשיו. השם יעזור, אני מברך אותך שתצליח עם העסק הזה, ושהשם יעזור, תצליח לרפא אנשים, ברוחניות וגשמיות, ואתה תתרפא, אתה ואשתך וכל יוצאיך על עציך, שתהיו בריאים וחזקים ושמחים בכל הישועות. אמן. שבחות.